הציבורי הוא קריטי לחיים שלנו פה. אבל יש פער בין הקריטיות של השירות הציבורי לבין המעמד שלו בעיני החברה והאמון שהציבור רוכש לו. הקואליציה הראשונה שבחרנו להשקיע בה הייתה הקואליציה של האמון והאתוס של השירות הציבורי. איך השירות הציבורי נתפס על ידי החברה הישראלית. אנחנו רוצים שאנשים ידעו שהמגזר הציבורי הוא כאילו משרת אותם. אם שואלים את שרה מה אני עושה, היא לא יודעת להגיד. יותר מזה, אם היא לא הייתה עובדת במגזר הציבורי, לא הייתי מכירה את המושג, המגזר הציבורי. מתוך השולחנות הטובים והרבים שקורים כאן והחיבורים שנמצאים כאן יצאו יוזמות. נורא חשוב לנו להיפגש במייקרוסופט, בגלל החיבור בין המגזר העסקי למגזר הציבורי, אף אחד מהגופים האלה לא יכול לעבוד לבד. השירות הציבורי שקוף לבני הנוער. אם לא נעסוק בלהנגיש ואיך אפשר להגיע לשם שנהיה גדולים, לא נחזק את השירות הציבורי שזקוק היום לאנשים איכותיים, מקצועיים, מכל הקבוצות בחברה הישראלית. החברה הערבית צריכה להיות חלק מהציבור הזה, גם החברה הערבית תבין מה זה השירות הציבורי, מה זה נותן להם יום-יום. מה שמדינת ישראל מתמודדת איתו היום, אין פתרון חד מגזרי. החיבור עם המגזר הפרטי, החיבור עם המגזר השלישי, האקדמיה והמחקר, זאת הדרך היחידה לבנות פתרונות ממוקדי תוצאות ואימפקט כדי להתמודד עם מה שאנחנו עומדים מולו כרגע. ובאמת רק ככה ביחד עושים את השינוי. פועלות ופועלים יחד לחיזוק השירות הציבורי.